ליה, תתקרבי. יונתן, תראה משהו. תראי שנייה. יונתן, אבל... שחור המסך? לא, לא, לא. הוא לא שחור? לא. ליה, את יכולה להביא לי כיסא? כיסא, כי אני פה עם יונתן. יונתן, זה לא כזה ברור בשמש. ליאת, כאילו תעזרי בקריינות וזה, רוצה? לא. זה חשוב. אני פשוט לפעמים מדברת. לא פה, לא על המדרכה. כי פה אני לוקח את התנופה. אולי פה, תראי. פה. אוקיי. אבל יונתן, זה ממשיך את הסרט. מה? בסדר. כאילו גם איך זה עם ילדים גם. תקשיבו, אני מדברת. אוקיי. זה אומר דברים. לפעמים לי, אבל לא כל כך הרבה. לפעמים, לא כאילו דברים לא קשורים כל הזמן. טוב, יש כאן עוד קצת קשישות. הנה הוא מתקרב, וקפץ. הוא עושה עוד כל מיני קשישות. יונתן, לא רואים אותך שם בעצים. תמשיך. אלה כמה ספיצות מקצועיות, אבל תנסו בבית. למה? תחבי, סרטון. איפה? איפה שהתחלת. איזה? כן.